בסדר? אנחנו מתחילים. שימו לב, כבר כתבתי לכם את הנושאים של ה... בהתחלה כתבנו, חילקתי לכם את הפרק לחמישה חלקים, אבל הכותרות כתובות לכם על הלוח, ותגידו לי למה הדגשתי בבקשה את המילה הכחולה. מילה כחולה. יש שם מילה כחולה, נכון? זה מה שיש. זה לא סתם, אבל יש הרבה בכל הקטע, יש הרבה בכל הפרק, אבל יש משהו מיוחד בקטעים האלה שהמילה הזאת מודגשת. אתם צריכים להסתכל בקטעים. מה? הלאה, אנחנו מתקדמים. זה פעם קודמת עשינו. יש עוד שלב. בא מפני פעמיים, נכון. פה, אתם רואים שהדגשתי לכם? בסדר? למה הדגשתי את המילה הזאת? תסתכלו בתחילות הקטעים. יפה. המילה והרי מופיעה עוד בקטע? הם יכולים לרפרף בכל מה שסימנתם כבר. מה? האחרון גם. תחילת ב', תחילת ג', תחילת ה' מופיע וערה. המילה וערה מופיעה בעוד פעמים בקטע? ככה, וערה ככה. יש ב', ג' ו-ה'. יש עוד מקומות? בהתחלה. יש עוד מקומות חוץ מזה? בואו נחזור לכם. יש המילה וערה בצורה הזאת. תראו איך היא מופיעה בתחילת ב', ג' ו-ה'. וו א' ר' א', זה מופיע רק בתחילת הקטעים ב' ג' ה'. למה? כי בכל מעשה מרכבה מתחלק לשלוש מראות שיחזקאל רואה. כאשר המראה הראשון מופיע לנו בקטע ב', המראה השני בקטע ג', קטע ד', התלבטתי אם לעשות ממנו ד' או להכליל אותו בבית ג', כי הוא מין סיכום כזה של ב' וג', ועוד מראה בקטע ה'. בסדר? שלוש מראות, והמילה וערה מופיעה שלוש פעמים בקטע. ראינו פעם קודמת, מלפני פעמיים, שזה 22 פעמים השורש, אבל המילה הזאת ספציפית מופיעה רק שלוש פעמים. אנחנו מתחילים. אנחנו עוברים עכשיו, ככה ניכנס יותר לפסוקים, ונראה מה קורה פה. והיא ב-30 שנה. ברביעי בחמישה לחודש, ואני בתוך הגולה, נער כבר, נפתחו השמיים וערם מראות אלוקים. 30 שנה אנחנו ראינו, אם אתם זוכרים, בהתחלה אנחנו עשינו את הסדר של הלוחות זמנים ביחזקאל. זוכרים? מאיזה שנה אנחנו מתחילים? מאיזה שנה אנחנו מתחילים? כמה שנים לגלות יהויכין? אני יכול להסתכל פה בפסוקים. כמה שנים לגלות? חמישית. עד מתי יחזקאל מנבא? אתם זוכרים? 27. עד שנת 27. כלומר, סך הכול 22 שנים. מה פתאום והיא ב-30 שנה ברביעי בחמישה לחודש? מה זה ה-30 שנה הזה? בסדר, בפסוק ב' כתוב בחמישה לחודש שיש שנה חמישית לגלות המלך יהויכין. הבנתי, הספר שלנו עובד לפי כך וכך שנים לגלות המלך יהויכין. וואלה, למה פסוק א' כתוב והיא ב-30 שנה? לא, זה לא 30 שנה לגלות ישראל. גלות ישראל זה 140 שנה, 130 שנה. בסדר? זה לא. מה זה ה-30 שנה האלה? ה-30 שנה האלה... לא, זה לא משהו נולד. ה-30 שנה האלה זה 30 שנה שקשורים למה שהולך להיות לנו בשבת. מה הולך להיות לנו בשבת? יום כיפור. תפתחו בבקשה פרק מ' פסוק א'. פסוק א'. מה כתוב לנו שם בחזקאל פרק מ' פסוק א'? ב-25 שנה. תראו מה הולך להיות פה. ב-25 שנה לגלותנו, בראש השנה, בעשור לחודש, ב-14 שנה אחר אשר הוקטה העיר, בעצם היום הזה הייתה עליי יד השם, והביא אותי שמה, במראות אלוקים הביאני אל ארץ ישראל, והניחני על הר גבוה, ועליו כמבנה עיר מנגב, וכולי, והוא הולך להראות לו את בניין בית המקדש המחודש. בסדר? אנחנו נלמד את הפרקים האלה בצורה מפורטת. אבל מה שמעניין אותי עכשיו, שתסתכלו על התאריך, איזה תאריך זה כתוב בפסוק א'? מתי ראש הנחל בעשור לחודש? יש פעם אחת. איזה ראש השנחל בעשור לחודש? יובל. איזה? יובל. יובל, יפה. שנה 25, שנת היובל, יחזקאל מקבל את הנבואה, חבל הזמן, נבואה שבית המקדש עתיד עומד לבנות באמצע יום כיפור, הוא מקבל את הנבואה הזאת, בסדר? מקבל נבואה שהיא השיא של כל הספר. הוא מקבל נבואה בעשור לחודש, ביום כיפורים, ב-25 שנה.
בואו נלך עכשיו אחורה לתחילת הספר. תחילת הספר זה שנה חמישית. כמה שנים עברו? מרגע מתחילת הנבואה, מתחילת הספר? לא, אנחנו בשנה 25 ו... יפה, 20 שנה, נכון? 20 שנה. אנחנו עכשיו ביובל, מלפני 20 שנה יחזקאל התחיל להינבא, בסדר? זה אומר, 25 שנה לגלותנו. 25 שנה לגלותנו, נכון. הוא התחיל להינבא ב-5 שנים לגלות יהויכין, נכון? אז עבור 20 שנה. אנחנו עכשיו בשנת היובל, בסדר? אז מה שכתוב פה 30 שנה, זה 30 שנה למה? ליובל, ליובל הקודם, בסדר? מאז היובל הקודם עברו 30 שנה, מאז, בסדר, הגענו לתחילת נבואתו של יחזקאל, עברו עוד 20 שנה, הגענו ליובל, זה פרק מים. אוקיי, טוב, מה אכפת לי שזה 30 שנה ליובל? מלפני... איך יודעים שזה יובל? איך יודעים שזה יובל? בפרק מים מדובר על 25 שנה לגלותנו, והנבואה מתקבלת בשנת היובל. בדרך כלל אומרים למה זה יובל? ראש השנה בעשור לחודש. ראש השנה הוא אף פעם לא יכול להיות בעשור לחודש. איזה ראש השנה חל בעשור לחודש? היובל. בסדר? יופי. עכשיו, זה אומר שמה שכתוב פה בפסוק א' ויהי ב-30 שנה ברביעי ב-5 לחודש, 30 שנה זה 30 שנה ליובל הקודם. טוב, נו, אז מה? מה אכפת לי שזה 30 שנה ליובל הקודם? מלפני 30 שנה בדיוק היה משהו מהפך בעם ישראל. יושיהו המלך, הצדיק האחרון של מלכות בית מלכות יהודה, עושה מהפך בחיים שלו ומביאים לו ספר תורה, והוא קורא בספר תורה את מה שהולך לקרות על עם ישראל, את החורבן שהולך להיות על עם ישראל. זה מופיע במלכים, זה מופיע בדברי הימים, לא ניכנס לזה. קיצור, מאז עוברים בדיוק 30 שנה. מה שקרה אצל יושיהו, שהוא קיבל את הספר תורה, הוא פתח וקרא בו, והוא ראה שהולך לקרות חורבן, זה האירוע המשמעותי שרוצים להדגיש פה. בסדר? אוקיי. הוא התחיל בזה, הוא הודיע לכולם, רבותיי, הולך להיות חורבן, והנה אנחנו פה עכשיו, כבר החבר'ה נמצאים בחוץ לארץ בגלות, ועוד שנייה יהיה חורבן. בואו נתקדם. וירא מראות אלוקים, ב-5 לחודש יהיה שנה חמישית לגלות המלך יהויכין. היה דבר השם ליחזקאל בן בוזי הכהן בארץ כזדים על נהר כבר, ותהיה עליו שם יד השם. אז כמו שראינו, כמו שכתוב פה כתוב את הספר, תאריך נבואה ושם הנביא, אנחנו ראינו שאת שם הנביא אנחנו לא רואים בכל הספר, חוץ מעוד מקום אחד, אז אנחנו יודעים את שם הנביא, אנחנו יודעים את מקום הנבואה, שזה גם חידוש, שבדרך כלל נביאים ניבו בארץ ישראל, והנה פה יש לנו נביא שמנבא בחוץ לארץ, זה הכותרת של הספר. בכלל מעניין שלומדים ספרים, אז מעניין להסתכל על כותרות של ספרים. יש ספרים שמתחילים בכותרות כאלה, ויש ספרים שישר צונחים פנימה לתוך הספר. תשימו לב שתלמדו, בסדר? לא, ספר לא סתם מתחיל בכותרת. וירא, והנה רוח שרה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב, ומתוכה כעין החשמל מתוך האש. מראה הראשון, מה המראה הראשון? מה המראה הראשון? מה? יפה, אנחנו עכשיו הולכים ללמוד על המרכבה. דרך אגב, סתם בסוגריים, אני רוצה שתמצאו לי תוך כדי שאנחנו מעיינים איפה כתוב שמדובר פה על המרכבה. עכשיו איפה כתוב המילה מרכבה, בסדר? אתם תוכלו למצוא לי תוך כדי? יופי, אני מתקדם. וערב הנה רוח שרה באה מן הצפון. רוח שרה באה מן הצפון, זה מזכיר קצת מי שמכיר את פרק א' בירמיה, זה הנביא ירמיהו בפרק א' אומר, כן? יש לו שם מראה שסיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפונה. בקיצור, השם מראה לו שעוד מעט תיפתח הרע על כל השווי, ומצפון תיפתח הרע על כל השווי הארץ, הבבלים יגיעו מהצפון כדי להחריב את הארץ. הנה רוח שרה באה מן הצפון, ענן גדול. ריבונו שלום בא עכשיו, הוא נמצא בצפון קודם כל, עם המרכבה שלו, והוא מגיע מהצפון לעם ישראל, שנמצא בארץ ישראל כדי להחריב. מה כתוב לפי אופנים? לפי אופנים, אני שואל איפה כתובה המילה מרכבה. נכון, מעשה מרכבה, כולם יודעים שפרק א' עוסק במעשה מרכבה. אני רוצה שתמצאו לי את המילה מרכבה, בסדר? חיפשת? עברת טוב? אז תבדוק אותך. מה, מעשה מרכבה, צריך להיות כתוב, נכון? תחפש. בסדר? תחפש עוד פעם, תראה אם אתה מוצא. והננו רוח שרה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה... מה?
בסדר? אתם מצליחים להתרכז או שאתם עסוקים בלחפש? מה? מצליחים להתרכז. הנה רוח סערה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב. בקיצור, המרכבה מגיעה עם ענן ואש וזה. תמיד שריבונו שם מופיע, הוא לא מופיע סתם ככה. הוא מופיע תמיד עם... אוהה. פעם ראשונה, מעמד הר סיני. קולות, פרקים, שופרות, וואו, וואו, ממש גדול וזה. תמיד שריבונו שם מגיע, הוא מגיע ככה, בסדר? ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב. מה? למה? נכון, שם יש כל זמן דקה, נכון. ונוגה לו סביב ומתוכה כעין החשמל מתוך האש. עכשיו, אם אתם זוכרים, אז לא הסברתי לכם למה אני עושה לכם את זה, אבל אני אמרתי לכם פעם לחפש את, כל הקף הדמיונים, בסדר? כל הקף הדמיון הזה, אני מקווה שזה מסומן אצלכם. תסתכלו כמה פעמים כל הזמן, הוא רואה דברים והוא אומר, אני רואה משהו כעין זה. זאת אומרת, דרך אגב, אדם שהוא אומר משהו כעין זה, זה כמו, נגיד, אתה תנסה להסביר למישהו, נגיד מישהו, שלא היה אף פעם בישיבה בשמחת תורה. הוא אף פעם לא היה בישיבה בשמחת תורה, הוא לא יודע מה קורה. עכשיו אתה רוצה להסביר לו מה קורה. אתה אומר לו, תשמע, ריקודים בישיבה זה קצת כמו חתונה. זאת אומרת, הוא לא יודע מה קורה בישיבה, אבל אתה רוצה... להסביר לו איך זה נראה, אז אתה עושה לו, זה נראה כמו משהו שהוא מכיר. אז תשימו לב שאצל יחזקאל, הוא מנסה להסביר לנו מה הוא ראה, רק הוא לא יכול להסביר לנו ממש מה הוא ראה, אז הוא אומר, זה כעין החשמל מתוך האש. מה זה החשמל מתוך האש? זה בשביל להסתיר, הוא אומר את זה בשביל להסתיר, כי הוא לא מצליח לתאר את התחושות שלו. זה מאוד קשה בכלל לתאר נבואה לבן אדם. נבואה זה משהו... זה משהו שאנחנו לא יכולים להבין, כי אנחנו מעולם לא היינו שם. אז כל נבואה קשה להעביר. כל שכן נבואה שמתעסקת בדברים כאלה, על אחת כמה וכמה שקשה להעביר אותו. הוא אומר לנו הרבה כעין. זאת אומרת, אצלו, תשימו לב כל פעם שנגיע לכעינים, כעינים האלה, זאת אומרת, הוא יודע מה זה חשמל מתוך האש. מסופר בגמרא על איזה תינוק שידע מה זה חשמל מתוך האש, והוא מת מזה. סיפור בגמרא. הוא מת, זאת אומרת, זה משהו שלא אמורים לחקור בו. אבל יחזקאל ידע מה זה חשמל מתוך האש, אבל לנו אומר, תדעו לכם שזה כעין החשמל מתוך האש. בסדר? מה? מה? לא יודע. מה? אנחנו לא מתעסקים עם זה. אמרתי מראש שאני לא הולך להסביר לכם כל מילה. נכון? הבטחתי. אולי הרב אליקים, או הרב משה, אני לא... ומתוכה, בסדר? ומתוכה. מתוך האש הזאת, או הסערה הגדולה, פתאום הוא רואה, מתוך כל הבלגן הזה, האש, הענן וזה, פתאום הוא רואה דמות, ארבע חיות, וזה מראהן, דמות אדם לעינה. בסדר? ארבע חיות שיש להן דמות של אדם, וארבע פנים, וארבע פנים לאחת, וארבע כנפיים לאחת מהם. בקיצור, מה זה אומר? לכל חיה יש ארבע פנים, לכל פנים יש ארבע כנפיים. ארבע חיות, כל חיה ארבע פנים, לכל פנים ארבע כנפיים. מה? ארבע כנפיים לכל אחד מהזה. כל אחד מהחיות. לכאורה בפשט אפשר להסביר ככה, דרך אגב יש דעה שמכפילה. ארבע כנפיים, לכל חיה. אפשר להגיד ארבע כנפיים, כי כתוב ארבע כנפיים. ארבע כנפיים רק לחיה אחת מהם, זה נראה לי דווקא הפשט הכי פשוט. נכון, אפשר להגיד. אני פה הלכתי דוח עם הפרשנים, יש פרשנים דרך אגב שאומרים... אי אפשר להגיד לכם, כתוב לאחת, לא יודע. אני יודע, אני יודע. בסדר, הפרשנים, אף פרשן לא אומר כמוך. אני גם שלמדתי בפשט את זה, היה נראה לי כאילו, נכון, ארבע כנפיים לכל חיה, אבל שום פרשן לא אומר את זה. מה? שום פרשן לא אומר את זה. מה זה נפקמין? בסדר? לא נפקמין כל כך, בואו, אני רק ככה, לסבר את האוזן, אני עובר לפסוקים עוד מעט, נראה מה הנה. מה? תפילו בדמות אדם לעיניים, כל הכנפיים. שאלה טובה, בסדר? אנחנו רק מרחפים ככה מלמעלה, כמו שאני אמרתי, בסדר? מה? עניינים חשובים. מה שחשוב אני מדגיש לכם. לא, גם זה חשוב, אבל יש דברים שגם אני לא מבין בהם. צריך פעם שיש לנו דברים כאלה? מציירים את כל התנ"ך, זה עוד לא ניסו לצייר. לא בטוח שהוא יצייר, אז מה? יש עוד כל מיני דברים, אנחנו נראה במשך שנה, עוד כל מיני דברים מיחזקאל שניסו לצייר, וזה כאילו אפשר לנסות. אבל לא כל דבר שמנסים לצייר בהם זה כך. בסדר, אנחנו ממשיכים, פסוק ז', ורגליהם רגל ישרה, אוקיי? יש להם רגל ישרה, דרך אגב רגל ישרה זה אומר כמו... 18, בסדר שהמלאכים יש שהם עומדים, בסדר שהם לא זזים, הוא לא צריך לזוז, בסדר? המרכבה של ריבונו שם לא צריכה
לזוז, היא יכולה להיות ככה עם רגל ישר, והיא בכל זאת יכולה לזוז שלא כמונו. וכף רגלים ככף רגל עגל. בסדר? איך זה נראה? אז הוא אומר, תסתכלו על עגל, תבינו איך נראה את הכף שלהם, כף רגל שלהם, ונוצצים כן נחושת כלל. זה לא סעירה כזאת כמו כף של רגל של עגל, אלא זה וואלה, הרגליים שלהם, הכפות רגליים, נוצצות. כמו, נחושת כלל זה נחושת מבריקה. בסדר? וידי אדם מתחת כנפיהם על ארבע ריביהם, ריביהם זה הצדדים שלהם. אופניהם וכנפיהם לארבעתם. חוברות אישה אל אחותה, כנפיהם. בסדר, הכנפיים מחוברות. במקום מסוים, עוד מעט נראה שזה לא בכל המקומות, במקום מסוים הן מחוברות. לא יסבו בלכתן איש אל עבר פניו אליכו. בגלל שיש ארבע פנים לכל חיה, אז אנחנו, נגיד שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים עכשיו ללכת קדימה, אנחנו רוצים לרוץ, אז אנחנו זה. אנחנו רוצים עכשיו ללכת לשם, אנחנו חייבים להסתובב. אנחנו לא, כן, לרוץ ככה, זה לא הולך, לא רוץ אחורה, זה אפשרי, אבל זה לא ככה עובד בצורה טובה. אז, אבל אצל החיות האלה של המרכבה, שעדיין לא אמרתם לי איפה המילה הזאת כתובה, ואני מחכה, אין. ואני אתן לכם רמז, לא רמז, בשום, בכל יחזקאל לא כתוב פעם אחת המילה מרכבה. בסדר? אני יודע, אני רציתי שאתה תחפש עוד פעם, שתהיה בטוח בעצמך. לא חיפשתי. מה? לא חיפשתי שפעם. אני רציתי שתהיה בטוח שזה. בכל ספר יחזקאל לא מופיע פעם אחת המילה מרכבה. הכותרת הזה ניתנה בהמשך הדורות. פה לא כתוב... לא הספקתי לחפש. מה? כתוב אופני, זה מרכבה. נכון, אופני זה מרכבה. בפועל מדובר פה על מרכבה, אבל לא כתוב את המילה מרכבה. הלאה, אנחנו מתקדמים. לא יסובו בלכתן, הכוונה שהם לא צריכים להסתובב, כי החיות פשוט מאוד, הן מכוונות לארבע אורחות השמיים, ופשוט מאוד הן הולכות לאן שזה. לאיפה שהן צריכות ללכת, הן הולכות בלי להסתובב. הלא יסובו הזה, זה יחזור, לא יסבו הזה, שהן לא צריכות להסתובב, זה יחזור עוד פעמים, עוד מעט תראו. ודמות פניהם, פני אדם, ופני אריה, אל הימין. פני אדם, עוד מעט תראו כאילו איך זה הולך לצדדים. פניהם פני אדם, פני אריה אל הימין, לארבעתם, ופני שור מהשמאל, לארבעתן, ופני נשר לארבעתן. אז זה הולך שבצד ימין איזה פנים יש להם? לא. לא. אריה, כן, סליחה. אריה בצד ימין, צד שמאל, שור. מה קדימה? אדם. אדם, ומאחורה? פני נשר. בסדר? זה ארבע צדדים. דרך אגב, בתנ"ך שכתוב ימין, לאיזה צד מתכוונים? דרום. דרום. צד ימין בתנ"ך זה דרום, צד שמאל צפון, קדימה זה צד מזרח, הים האחורי, הים האחרון, בסדר? בסדר, מערב, בסדר, הוא נמצא, אם עומדים לכיוון מזרח, אז הים שמאחורה, ים תיכון, בסדר, זה בצד מערב. בסדר? בקיצור, אז יש שאברהם רודף אחרי ארבעת המלכים, אז הוא רודף לכם אחרי חובה אשר משמאל לדמשק. אז תמיד חושבים שאני נמצאת משמאל לדמשק, אבל לא, חובה היא נמצאת מצד צפונית. בסדר? תדעו, זה הרבה, זה הכיוונים בתנ"ך. פסוק י"ד, ופניהם וכנפיהם פרודות מלמעלה. קודם ראינו בפסוק ח' שהכנפיים שלהם, בפסוק ט' שהכנפיים חוברות אישה לאחותה, פה בפסוק י"ד כתוב ופניהם וכנפיהם פרודות מלמעלה. נכון, נכון, נכון. הפני אדם להם מהכוונה שזה הצד הקדמי שלהם. זה הפני אדם ויש להם עוד פנים. לכאורה. ופניהם וכנפיהם פרודות מלמעלה לאיש שתיים חוברות איש ושתיים מכסות את גביעותיהנה. כמה כנפיים סך הכל? ארבע. ארבע, בסדר? כן, יש ארבע כנפיים למלאכים? שתיים? שתיים זה אצל הנוצרים. מה? לא ראית מלאך? לא? חשבתי שאתמול ראית, לכן אני מדבר לכם כאילו אתם ראיתם. תסתכלו בישעיהו פרק ו', תגידו לי כמה כנפיים יש למלאך. ישעיהו פרק ו'. שיעור תנ"ך, בני תנ"ך. כך. כמה? כך, תשתמש, אני צריך, אני אקח. מה? שש כנפיים, יפה מאוד. שם כתוב שש כנפיים, בסדר, הנה, חסך לכם את החיפוש. יש הרבה סוגים. הרבה סוגים, אתה אומר, בסדר. פה ארבע, שמה שש. הלאה, פסוק י"ב, מה? לא, זה הפטרה של... יפה. ואיש אל עבר פניו, בואו, אנחנו מתקדמים. ראיתם שישעיהו? פרק ו'? מצאתם שם את השש כנפיים? יופי. בסדר? פה יש פחות. אמרנו כבר, דיברנו על איכות הנבואה פה. דיברנו על זה? בסדר? זה לא מרכבה, הוא לא צריך כנפיים. ואיש אל עבר פניו ילכו, פסוק י"ב. אל אשר יהיה שם הרוח...
ללכת תלכו לא יסובו בלכתן. בסדר, איש אל עבר פניו, זאת אומרת, כל פעם הם הולכים לכיוון מסוים, הם לא צריכות להסתובב. בסדר, דיברנו על זה כבר. דרך אגב, כל פעם חוזרים פה על דברים, כי מוסיפים פה עוד... זאת אומרת, יחזקאל הוא רואה מראה כללי בהתחלה, ואז לאט לאט הוא רואה בצורה יותר מפורטת. אנחנו נראה את זה, בסדר? אז לכן גם יש פה כל מיני ביטויים שחוזרים. כל פעם הביטויים חוזרים, ואז יותר מפורט, תראו. ואיש אל עבר פניו, כן. פסוק י"ג, הנה הפירוט, הוא דמות החיות, עד עכשיו ראינו שהיה חיות, וראינו שהיה להם כנפיים, רגליים, זה. עכשיו, הוא דמות החיות מראיהם, בסדר, אנחנו יורדים עכשיו אל המראה של הפנים שלהם, בסדר? מראיהם, כי גחלי יש בוערות, כמו שגחלים בוערות, ככה המראה שלהם, תנסו לדמיין לכם מה הבן אדם רואה, זה כבר אנחנו כן יודעים מה זה, גחלים בוערות, בסדר? גחלי יש בוערות, כמראה הלפידים, בסדר? יש להם, הפנים שלהם כמו לפידים. היא מתהלכת בין החיות ונוגה לאש ומן האש יוצא ברק. בסדר? ברקים אתם גם יודעים מה זה, בסדר? והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. מקיצור, החיות כל הזמן, בתנועה. נבין למה, רצו ושוב. הסרטים הדמיוניים הם לא כאלה דמיוניים. מה? הסרטים הדמיוניים. רצו ושוב, הן מתרוצצות. זה בטח, זה מפה. בסדר? זה לא מהמושג לי לקום מפה, אה? הוא לקח את זה מפה. בסדר? כן, רוצה ושוב, כן. זה הכוונה פה, אני לא יודע את זה, רבי נחמן לא למדתי תורתו. שניסקי. וירא, פסוק ט"ו, הנה אנחנו עוברים למראה מספר 2, בסדר? מראה האופנים ותנותם. עד עכשיו דיברנו על החיות. עכשיו למרכבה צריך להיות אופנים, מה זה אופנים? גלגלים, בסדר? עכשיו מראה הגלגלים. וראה החיות, והנה אופן אחד בארץ אצל החיות לארבעת פניו. בקיצור, יש ארבע פנים, לכל ארבע פנים יש אופן אחד, בסדר? מראה האופנים ומעשיהם כי אין תרשיש. מי שרוצה לדעת זה, יסתכל על תרשיש ויבין מה מראה האופנים. ודמות אחד לארבעתן, ומראיהם ומעשיהם כאשר יהיה האופן בתוך האופן. איך נראה הגלגל הזה? זה מין גלגל בתוך גלגל. קוג, איך קוראים לזה? לאגר. כמו לאגר. אתה יודע מה זה לאגר? זה מיסב, קוראים לזה בעברית. בסדר? יש גלגל בתוך גלגל. אתה יודע מה זה? יש במנוע, בכל מנוע חייב להיות מיסב זה. יש עיגול מתכת, מעליו יש עוד עיגול מתכת יותר גדול, באמצע יש כדוריות כאלה. וככה זה מסתובב. בקיצור, אז מראה האופנים ומעשיהם זה, האופן בתוך האופן, פסוק י"ז, על ארבעת ריביהם בלכתם ילכו לא יסובו בלכתן. זאת אומרת, על ארבעת ריביהם, לכל צד כאילו יש אופן, משהו כזה, ולכתם ילכו לא יסובו בלכתן, לא צריכות להסתובב כי יש כאילו אופן לכל כיוון, וגביהן וגובה להם, ויראה להם, וגבותם מלאות עיניים סביב לארבעתם. זאת אומרת, יש להם, בגב שלהם, קודם כל הם גבוהות, וגביהם וגובה, בסדר, הם גבוהות, וגבותם מלאות עיניים סביב. זאת אומרת, בגב שלהם יש הרבה עיניים, בסדר? אל תשאלו אותי למה, אין לי מושג. באמת אין לי מושג. ובלכת החיות ילכו האופנים אצלם. זאת אומרת, כשהחיות הולכות, גם אופנים הולכים. זאת אומרת, האופנים, בדרך כלל, במרכבה שלנו, אז יש בהמה שסוחבת את המרכבה, והמרכבה גרורה מאחורה עם גלגלים. פה זה לא עובד. פה, מתחת לחיות יש גלגלים. הגלגלים מחוברים לחיות. בסדר? כל פעם שהחיות הולכות, אז הגלגלים זזים ביחד איתם. בסדר? ילכו האופנים אצלם, וינסה החיות מעל הארץ, דרך כלל עם מרכבה... עולה פתאום, אז הגלגלים אמורים להישאר על הרצפה, אבל פה בגלל שזה מחובר, כשהמרכבה עולה, הגלגלים עולים ביחד. בסדר? החיות זה המרכבה, רק עוד מעט נראה שמעל החיות יש עוד משהו. מעל הארץ ינסו האופנים. בסדר? כשהחיות עולות, גם האופנים ניסעים למעלה. אל אשר, על אשר יש שם הרוח ללכת, ילכו, שם הרוח ללכת. בקיצור, לאיפה שהרוח זורמת, שם גם ה... שם כאילו המרכבה הולכת והאופנים ביחד איתה, ינסו לעומתם כי רוח חיה באופנים. האופנים האלה זה לא סתם משהו נגרר, אלא יש להם רוח חיה. בלכתם ילכו ועובדם יעמודו. וינסה מעל הארץ, כשהחיות הולכות, אז גם הגלגלים הולכים, בעומדם הם עומדים, הגלגלים גם עומדים, וינסה מעל הארץ, ינסו האופנים לעומתם כי רוח חיה באופנים. דלת. ודמות על ראשי החיה, רקיה, בסדר? על ראשי החיה יש דמות. רקיע, כי אין הקרח הנורא. דרך אגב, אני לא יודע מאיפה יחזקאל ראה פעם קרח. קרח נורא. שואה בארץ ישראל, יש בארץ ישראל קרח נורא. יש אח של
זה קרוב משפחה שלי, של אשתי, קרוב משפחה של אשתי, עשה מסע בדרום אמריקה, והגיע, יש שם איזה קרחון אדיר מימדים, משהו לא יאומן, אתה לא יכול להתקרב אליו, כי כל כמה זמן יש גוש ענק של קרח שפשוט מתפוצץ ממנו, פשוט, כאילו יש פיצוץ, לא ראיתי כזה, אבל זה משהו, קרח, גוש קרח בגובה כמה קומות, באורך של כמה, איזה עשרות קילומטרים, משהו זה, וכל פעם נופל ממנו גוש, וזה משלים, כאילו זה אף פעם לא, כאילו, זה יוצא, וכל פעם כאילו זה העסק נשאר באותו גודל, זאת אומרת, הוא לא מתפרק עם הזמן. משהו, הוא הראה לנו תמונות, הוא הציע לנו איזה סרטון. קצור, מאיפה הוא ראה קרח? בארץ ישראל אין קרח, בבבל יש קרח נורא. לא, אבל הוא ראה קרח נורא, והוא אומר שהדמות של ראשי החיה זה כמו, נראה כמו הקרח, כן? ותחת הרקיע, פסוק כ"ג, כנפיהם ישרות, אישה לאחותה, לאי שתיים מכסות להנה, או לאי שתיים מכסות להנה, את גוויותיהם. זאת אומרת, הכנפיים מכסות את הגוויות שלהם, את הגוף, וישמע את כל כנפיהם. אנחנו עוברים עכשיו לקול של החיות. וישמע את כל כנפיהם, כי כל מים רבים. בקיצור, היה שהמרכבה הזאת זזה, קולות אדירים. איזה קולות? של מים רבים. שצף. הוא רואה מים? וישמע את כל הכנפיים? ככל, ככל, ככה. הוא אומר לנו, אתם רוצים לדעת מה זה הקולות ששמעתי? לכו תקשיבו, לכו לאיזה נער גואש ושוצף. תקשיבו שם, זה הקול שאני שמעתי. אבל לא רק קול כזה, אלא גם ככל שדי. ככל שדי בלכתם, לא יודע מה זה, הוא ידע כנראה, כל המולה, בסדר? בקיצור, היה איזה קול, איזה, כמו איזה הפגנה גדולה שיש שם צעקות וזה, כל המולה, ככל מחנה, בסדר? כל מחנה שבא להילחם, שצעוקי וזה, פעם בקרבות של פעם היו המון צעקות, זה היה חלק מה... מה? כן, מהמורל של המלחמה, כולם קדימים, זה... בקיצור, רעשים אדירים, שהמרכבה הזאת זה, יש רעשים אדירים. משהו, אתה רואה, מנסה לתאר, זה כמו כל זה וכל... מה? רעשים סוחפים, כן. שדאי גדול לסודות, לא מקשדים. לא כל שדאי, כל שדאי. לא כתוב שדאי. כל שדאי. קראתי שדאי? לא, כל שדאי. כל שדאי. זה השם. לא יודע. כל המולקי, כל מחנה ב... זה, והקולות האלה... מתי הם פועלו, מתי יש את הקולות האלה? כשהמרכבה זזה, כי בעומדם תרפנה כנפיהם. כשהמרכבה, החיות עומדות, הכנפיים שלהם יורדות, והקול נפסק. עוד מעט נראה את זה בהמשך גם. ויהי קול מעל הרקיע, אשר על ראשם, בעומדם תרפנה כנפיהם. ומעל הרקיע אשר על ראשם, כמראה אבן ספיר, דמות כיסא, בסדר, על החיות יש דמות של כיסא. זה לא כיסא ממש, משהו ש... הוא דמות, בסדר? הוא כמו כיסא, בסדר? ועל דמות הכיסא, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. בסדר? זה מה שהבן, זה מה שיחזקאל רואה, איזה דמות של אדם. אנחנו עוברים למראה השלישי. כנראה. עוד מעט נראה מהפסוקים הבאים. אנחנו עוברים למראה האחרון, מראה כל כבוד השם. וירא כי אין החשמל, כמראה, שימו לב שהוא, אם אתם זוכרים, שעשינו את ה... שאמרתי לכם לסימן, מי שסימן ירוויח. מי שלא סימן, אז שאולי יסתכל. אני הראיתי לכם שבפסוקים האחרונים... עשר פעמים השורש ראה. מלא, בשני פסוקים. למה? כי הוא עובר עכשיו לתאר את כבוד השם. כאילו, לתאר את השם זה לא כמו שאתה מתאר את המרכבה של השם. בסדר? כן? את האופנים ואת החיות. לא כתוב מרכבה. בסדר? מה? כן. בקיצור, זה הרבה, יש פה כן, מראה כזה, מראה כזה. וירא כי אין חשמל, כי מראה אש בית לה סביב, בסדר? הוא רואה מין חשמל, שעוד פעם לא יודעים מה זה, אנחנו יודעים מה זה היום חשמל, אבל הוא כנראה זה... לא יודע מה זה, מה? כנראה, או אולי שכן, אבל אני ראית פעם חשמל? כאילו אי אפשר... ניצות, אולי ניצות, אולי זרן. כי מראה אש בית לסביב, בסדר? בקיצור יש שם הרבה אש, ממראה מותניו ולמעלה, וממראה מותניו ולמטה, מראה מנהרה, ראיתי כמראה אש ונוגו לו סביב, בסדר? כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, בסדר? זה נראה כמו הקשת שבענן, כן, מראה הנוגה סביב, הוא מראה דמות כבוד השם, והערב והיפול על פניי וישמע כל מדבר. בקיצור, ברגע שהוא רואה את כבוד השם נמצא למעלה, שזה המראה השלישי שהוא רואה, פתאום הוא שומע כל מדבר.
אחרי שהוא רואה את המראה, שווה הכל מדבר, וזה בעזרת השם אחרי בין הזמן עם השיעור הראשון יעסוק בשומע כל מדבר. שומע, לא סיימנו עוד. השומע כל מדבר, אנחנו נעשה רק סיכום. שומע כל מדבר הזה, זה נבואת ההקדשה של יחזקאל, הנבואה הראשונה ששולחים אותו. אנחנו נדבר על זה בעזרת השם בשיעור הבא, אבל עוד דבר אחד חשוב. הגמרא בסנהדרין אומרת ככה. אמר רבי חזה, סנהדרין דף למתחת עמוד א', אמר רב חיסדה, למה אני אומר את זה? לא כתבי, אני כשהרב אליקים העביר שיעורים, אז הייתי יושב לידו, הוא בדרך כלל לא אומר את המקור הזה. הוא אומר, הגמרא בסנהדרין, וואלה, אני רוצה עכשיו לראות את זה, אני נועד את כל הגמרא. מי שמכיר, מצוין, מי ש... אז אני תמיד הייתי יושב לידו. פה שישהו ממש מקום לידו והייתי מסתכל לראות איפה זה, אז אני למדתי מזה להגיד כדי שמי שרוצה לדעת. אמר רב חיסדה מר מרוקבה, ואמרי לה אמר רב חיסדה דרש מרי בר מר, מהי דכתיב וישקוד השם על הרעה ויביא עלינו כי צדיק השם אלוקינו. וישקוד השם על הרעה, זאת אומרת ריבונו שם רוצה כבר להביא את הרעה, למה? כי צדיק השם אלוקינו? מה, זה צדק משהו שהשם עושה איתנו, שהוא מביא עלינו את הרעה כאילו יותר מהר? משום שצדיק השם, וישקוד השם על הרעה ויביא עלינו, אומרת הגמרא, אין, אלא, צדקה עשה הקדוש ברוך עם ישראל שקדים גלות צדקיהו, ועוד גלות יחוניה קיימת. מה קורה? ריבונו של עולם, שהוא הביא את החורבן, הביא את גלות צדקיהו, שזה החורבן, הוא דאג, שעדיין האנשים בגלות יהויכין עדיין יחיו, היו שגלו שם הרבה אנשי תורה וזה, שיוכלו להמשיך ללמד תורה כדי להכין את עם ישראל, ודיברנו על זה ואנחנו עוד נזכיר את זה הרבה פעמים השנה. להכין את עם ישראל לקראת בניית עם ישראל מחדש. גלות יהויכין יצאה בתור רפואה שהשם יקדים למכה שיבוא בחורבן. שיגיע חורבן יהיה ריסוק גדול לעם ישראל, והשם הוציא את עם ישראל, 10,000 איש, 11 שנים קודם בגלות יהויכין, בשביל להכין אותם, לבנות אותם, כדי שהם יהיו הבסיס להמשך עם ישראל. אם אתם זוכרים, בשבוע שעבר אנחנו ראינו עוד שתי מקומות... מה? יהודה, כן, ישראל גלו מזמן כבר. מה? לא הבנתי את השאלה שלך. רק יהודה מה? גלו בחורבן? יהויכין זה רק יהודה, כן. גלות עשר השבטים הייתה 130 שנה לפני החורבן ו-120 שנה בערך לפני גלות יהויכין. אם אתם זוכרים, אנחנו ראינו פעם קודמת עוד שתי מקומות שנביאים רואים את השם, כבוד השם, השם. אתם זוכרים איפה זה? פעם אחת, אתם זוכרים? מיכה, תסתכלו בבקשה במלאכים א', פרק כ"ב, פסוק י"ט. מלאכים א', מלכים א' פרק כ"ב פסוק י"ט. תראו, אני רוצה שתראו איפה הוא רואה את השם. איפה השם נמצא שם? מלכים א' פרק כ"ב פסוק י"ט. מלכים א' פרק כ"ב פסוק י"ט. נכון? אני מקווה שאני לא מטעה אתכם. כן, נכון? איפה השם יושב? על כיסאו. בסדר? עכשיו תסתכלו את המקום השני. ישעיהו, פרק ו'. מיכה רואה את השם יושב על כיסא. בסדר? תראו איפה ישעיהו ראה את השם. תסתכלו, ישעיהו פרק ו'. איפה הוא ראה את השם? מה? כיסא רם ונישא. יופי, את ההפטרה שלך. תפתחו, תראו בעיניים. אולי הוא לא, אולי הוא לא זוכר. כיסא רם ונישא. איפה יחזקאל רואה את השם? לא. על מה הוא רואה אותו? על מרכבה. מתי זה הנביא הראשון שרואה את השם על מרכבה. מי אמר שלא היה כיסא במרכבה? לא, על כיסא אבל. רגע, על כיסא על המרכבה. לא כיסא בישעיהו, על כיסא שוליו מלאים את ההיכל, הוא יושב בהיכל שלו, שוליו מלאים את ההיכל, הוא רואה את השם יושב במקומו. או, זה בדיוק, זה בדיוק. יום כיפור, המלך בשדה. אבל הרי יש עוד רעיונות קצת חוץ מהמלך בשדה, כי המלך בשדה נמצא לנו כל פעם, ואנחנו לא צריכים את יחזקאל, שהוא היה הנביא הראשון שרואה את זה. גם משה רבנו היה יכול כבר לראות את זה. נכון? או נגיד משה רבינו והלאה, בסדר? לא ראו, אולי הם לא תיאלרו את זה. אוקיי, למה דווקא זה מופיע ביחזקאל? למה דווקא מעשה מרכבה, שלא כתוב מרכבה בספר יחזקאל, אבל למה דווקא... אם הם יראו את זה, מה? יראו את זה תורת מטוס, את מה? את
היום הוא אולי... אולי, יכול להיות, יכול להיות, מאוד יכול להיות. דברים משתנים. ריבונו של עולם, אני, כאילו, שאני למדתי את זה, אני הבנתי שממש, כאילו, ריבונו של עולם הוא, כאילו, הוא מדמה, זאת אומרת, מה שאפשר לראות. מה שאפשר לראות. אנשים מכירים, הרכב הכי מתורכם בעולם העתיק היה מרכבה, אז יחזקאל רואה מרכבה, יכול להיות שהיום... אז הוא לא ראה את זה, הוא דמיין את זה, ואז זה תיאור של הדמיון שלו. מה זה דמיון? זה נבואה. נבואה זה... נבואה זה לראות, זה דברים ברורים. בדמיון. זה עובד עם כוח הדמיון, אבל הדברים הם ברורים. זה לא כמו חלום שאנחנו חולמים ואנחנו מדמיינים דברים. זה משהו הרבה יותר. לא, בסדר, אבל אם אתה אומר שבאמת הוא ראה את זה, אז הוא עכשיו לא ירמטוס. אבל השם אומר, השם מראה לו מה זה, השם מכניס לו את המראות האלה לראש. יכול להיות שהוא מכניס לו דברים מסובכים לראש. זה, דרך הראש. כן, השם מראה לו את זה, יכול להיות שהיום... אי אפשר לדמיין כלום מה שאתה לא מכיר. כל מה שאתה חולה אתה מכיר. כן, זה דברים שאתה מכיר, זה הכל בנוי על דברים שאתה מכיר. אתה רואה גם, זה כמו זה, זה כמו זה, זה כמו זה, זה כמו זה. אז יכול להיות שהיום באמת זה יהיה כמו חללית. יכול להיות. אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא, הנקודה שיחזקאל לא סתם מעשה מרכבה מופיע בפרק א' של יחזקאל. לא סתם. יחזקאל הוא הנביא הראשון שרואה את השם על מרכבה. מה ההבדל בין שהשם נמצא על מרכבה לבין שהשם נמצא על כיסא? שהוא נוסע על מרכבה. יפה מאוד. השם לא בבית, בגלות. רבותיי, מאז שעם ישראל הגיע לארץ, לא היה פעם אחת שהולך להיות ריסוק כזה גדול בארץ ישראל, שארץ ישראל הולכת להישאר נטולת אנשים. יהיה חורבן, וארץ ישראל תישאר נטולת אנשים. לא היה כזה דבר. גם לפני 130 שנה שהיה גלות ישראל, עדיין נשאר פה גרעין בארץ. אבל זה פעם ראשונה, בתקופת יחזקאל, שהולך להיות כזה דבר שזהו. ריסוק מוחלט, עזיבה מוחלט של עם ישראל. החורבן, אחרי החורבן נשארה פה קבוצה בארץ. גדליה בן אחיקם נרצח, אחרי זה החבר'ה שלו ברחו למצרים. ואתם יודעים מה קרה להם במצרים? מה? הייתי צריך ללמד אתכם, התלבטתי, הייתי צריך לעשות לכם שיעור על צום גדליה. ואיך הנניה? ישמעאל בן נתניה, הוא רוצח אותו. בקיצור, הם הולכים לבבל, הם הולכים למצרים כי הם מפחדים ממלך בבל. שלא... הם מפחדים שהוא ירוג אותם, אם הם יישארו בארץ הוא ירוג אותם. אז הם מוכלים ממצרים. חרב מלך בבל רודף אתכם עד מצרים ושם הורגת אותם. לא נשאר כלום. לא נשאר כלום מעם ישראל. מה? הקדוש ברוך הוא תכנן, אבל מה לעשות? עם ישראל לא עבד. לא עבד לפי התכנון של ריבונו של עולם. הם עשו דברים אחרים. ומה שקרה כשעם ישראל עוזב את ארץ ישראל... השכינה גם. ולכן זה פעם ראשונה שהוא רואה על מרכבה. ריבונו שם עולה על מרכבה ויוצא לדרך. שם כותל המערבי כן יש שם שכינה. ככה רואים שמעולם לא זאת שכינה. נכון, בסדר. זה קצת סותר את מה שכתוב ביחזקאל, אבל לא נתעסק עם זה כרגע. אבל היא עוזבת, המרכבה הזאת היא עוזבת, וזה מה שיחזקאל רואה. יש מיכה וישעיהו, רואים? הוא מונח במקומו. בני עם ישראל נמצאים, התקופה לא הייתה משהו, היו חטאים בעם ישראל וזה וזה, אבל ריבונו שלנו נמצא בארץ, עם ישראל נמצא בארץ, גם ריבונו שלנו נמצא פה, ולכן הוא יושב על הכיסא. פה העסק מתחיל לזוז. עכשיו התזוזה הזאת היא קצת מפחידה, כי ריבונו שלנו עוזב, מצד שני הוא רוצה להיות איתנו בגלות, שזה גם נחמה גדולה. ומצד שלישי, הוא לא סתם על מרכבה, כי בסוף עם המרכבה הזאת, אתם יודעים מה הולך לקרות? ובזה אנחנו מסיימים. תסתכלו פרק מ"ג ביחזקאל. בוא, אתה רוצה להסתכל ביחד איתי? אתה תשמע. בסדר. פרק מ"ג פסוק א'. אנחנו פה בסט פרקים שעוסק ב... ב... לא, מה זה מרכבה? ב... נחמה, בנחמה. בסדר? מי? לא מי מ"ג. מי? ל"ג. מי ל"ג? יש מבחן בסוף, אתם צריכים לזכור את זה. פרק מ"ג פסוק א', ויוליכני, בסדר? פרק מ"ג פסוק א', ויוליכני, אנחנו נלמד את הנבואה הזאת יותר בצורה מסודרת, רק אני רוצה להראות לכם פה כמה נקודות. ויוליכני אל השער שער אשר עונה דרך הקדים, והנה כבוד אלוקי ישראל בא מדרך הקדים. מה ריבונו שם עושה עכשיו? חוזר. חוזר חזרה, הוא על המרכבה עדיין, הוא רק מחכה ליום שהוא יוכל לחזור. וכולו ככל מים רבים, והארץ עירה מכבודו, בסדר? הפעם...
אז הוא עזב, בפרק א' הוא עזב. ועדיין הוא לא חזר. מה? ועדיין הוא לא חזר. והוא עדיין לא חזר, הוא יחזור בעזרת השם לעתיד לבוא. בסדר? כן, עכשיו הוא עדיין לא חזר. זה תשאל את הרב אליקים, אולי אגיד לך, אני לא יודע. לא, הבניין, הבניין לא, אבל זה שעם ישראל בארץ, זה גם, זה שעם ישראל בארץ, זה... סותר קצת, אבל את הדרך שלנו. את מה? אתה? את הדרך שלנו. כי פה מובן שהוא חוזר אל הבית, כאילו. נכון, אבל כמו שראינו שבעזיבה יש שלבים, יש, אז יכול להיות שגם בחזרה יש שלבים. וכולו ככל מה... מה? לא, פה זה בית מקדש, פה... פה לא, פה מדובר שיש, אז פרק מהם כבר מדבר על הבית מקדש ורק אחרי זה הוא חוזר, לכאורה. יש בית מקדש במחירים, אולי זה לא בית, אבל אין שם בית. יש בית מקדש במחירים, שרחת על זה. לא הבנתי. בפרק הזה כן. בפרק הזה כן, בפרק מהם מתחיל, הוא מתחיל לתאר לו את בניין בית המקדש. זה עזרה ונחיית? לא, שלישי. לא, רגע, רגע, רגע. בתקופת יחזקאל אין בית מקדש שני. בית מקדש שני נבנה הרבה אחרי יחזקאל. אני מדבר על, בפרק מהם, הוא מתחיל להראות לו, עוד לא דיברנו על זה. יש, הוא עושה לו סיור וירטואלי בבית המקדש העתיד. בית המקדש לא נבנה, הוא רק עושה לו... שום התייחסות בכלל לבית המקדש השני, זה לא פונקציה. אין, לא כתוב שם בית המקדש שלישי ולא כתוב בית המקדש שני. כתוב בית המקדש העתיד. לכאורה זה היה צריך להיות בית המקדש השני, אבל בפועל זה לא היה בית המקדש השני, זה הולך להיות בית המקדש השלישי. אבל לא, ככה כל הפרשנים מסבירים, אבל זה לא כתוב שם בית המקדש שני ולא כתוב שם בית המקדש שלישי. וחמרי, צייר פסוק ג', וחמרי המראה אשר ראיתי כמראה אשר ראיתי בבואי לשחט את העיר. תסתכלו פה כמה בפסוק הזה יש את המילה מראה. בסדר? וחמרי המראה אשר ראיתי כמראה אשר ראיתי בבואי לשחט את העיר. ומראות כמראה אשר ראיתי, אוקיי? הנער כבר ויפול אל פניי, זה פסוק מקביל לפסוק שמה, בסדר? וכבוד השם בא אל הבית. יחזקאל רואה? כבוד השם מגיע אל הבית, ועוד נימד את הנבואה הזאת ונראה איפה זה נכנס בדיוק. וכבוד השם בא אל הבית דרך שער אשר פניו דרך הקדים, ותישאין רוח ותביאני אל החצר הפנימית, והנה מלא כבוד השם את הבית. וואלה, כל בית המקדש מלא את כבוד השם. וישמע מדבר אליי מהבית, ואיש היה עומד אצלי ואומר אליי, בן אדם אל מקום כיסי ואל מקום כפות רגלי אשר אשכון שם בתוך בני ישראל. אתם לא מסתכלים בפסוקים, אתם צריכים... לעולם! זה מה שיקרה. כשאני אחזור לפה זה יהיה לעולם, ולא יתמו את בית ישראל שם קודשי, הם ומלכיהם בזנותם, פיגרים מלכיהם ובזנותם. גמרנו, יגמרו כל החטאים שהיו אלפי דורות. הרבה דורות, לא אלפי. בסדר? העסק ייגמר. בתיתם סיפה, מציפים וזנותם, אצלם וזנותי, והכיר, אנחנו נלמד את זה בצורה מסודרת. בסדר? ותימו את שם קודשי ואותם, אשר עשו ואכל אותם, אתה הרחקו את זנותם, פיגרים מלכיהם ממני, ושכנתי בתוכם לעולם. זה מה שהולך להיות. אתה, ביחזקאל בתחילת דרכך, אתה ראית אותי עוזב. מצד אחד נחמד, אני אהיה עם הגלות. מצד שני, הזיבה הזאת היא גם הזיבה שכמו שראינו, השם הולך עם המרכבה הזאת והולך, חוזר מצפון ארץ ישראל כדי להחריב את בית המקדש. בסדר? זה ראינו בתחילת הזה. אבל עכשיו, בעתיד לבוא, זה לא יהיה ככה. אלא אני הולך לחזור ואני הולך לחזור ולהיות פה לעולם. בעזרת השם שנגיע ליום הזה. לקורא.